Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. כן, אדוני מדבר עברית? כן, אני מדבר עברית. בבקשה לשים את הכיפה על הראש. היד הימנית על השנה. אני נשבע באלוהים. אני נשבע באלוהים. שעדותי במשפט זה. שעדותי במשפט זה. תהיה אמת. תהיה אמת. כל האמת. כל האמת. ורק האמת. ורק אמת. מה השם המלא של אדוני? דוד. דוד מה? ודובינסקי. דובינסקי. ודובינסקי. כן. דוקטור אני שומע, כן? כן. ודובינסקי, איך אדוני כותב את זה? W-D-O. לא, אנחנו כותבים... שתי ו"ים, ד' ו' ב' י' נ' ס' ק'. שני ו"ים ד' ד' ו' ב' י' נ' ס' כן. ק' י'. ודובינסקי, כן. ודובינסקי. ודובינסקי. כן, נכון. כן, אדוני יכול לשבת. תודה רבה. אתה גר עכשיו בארצות הברית, דוקטור דובינסקי. כן, אני גר בארצות הברית. ואתה פרופסור... אמרתי שאדוני יכול לשבת עם רצונו בכך. כן, אני מבין. טוב. אתה פרופסור לפסיכולוגיה ופסיכיאטריה ב-New School for Social Research בניו יורק. כן, נכון. בזמן מלחמת העולם השנייה היית בוורשה. הייתי מן ההתחלה. ובזמן מרד הגטו היית מפקד הארגון הצבאי הלאומי בגטו נכון. ורשה. והשתתפתם במסגרת המרד הכללי בפעולות הצבאיות עד שלבסוף הבונקר שלך נפל מתי? זה היה בשבוע האחרון של אפריל 43. אז נפלו כל העמדות שהוחזקו בידי הארגון הצבאי הלאומי בוורשה? עוד היו עמדות אחדות שלחמו, לפי ידיעותיי, לחמו עוד לכל הפחות כ3 שבועות, יחידות אחדות. כשיצאת מן הבונקר והועברת לאומשלג פלץ, ראית את אחת מן העמדות שלכם? כן, ראיתי את העמדה על כיכר מורנובסקי, ברחוב מורנובסקה 7-9, ועל הבניין היה דגלנו. דגל כחול לבן. כחול לבן, כן. דגלנו. העמדה עוד לחמה. עוד לחמה. שמעתי את היריות. כן. מן האומשלג פלץ הוכנסתם לקרונות והובלתם ללובלין. כן, ליום המחרת, אחרי שתפסו אותנו, עוד חיכינו יום שלם. ביום המחרת לקחו אותי עם שאר משפחתי, כי חלק גדול של משפחתי נהרג בטרבלינקה או לפני טרבלינקה, באקציה הראשונה, מיולי עד יום כיפור
42. ואז הובאתם למחנה מיידנק. כן. שם הפרידו בינך לבין אשתך ושאר משפחתך. כן, אחרי 3-4 ימים. ולאן העבירו אותך? אותי העבירו עם 806 יהודים אחרים, זאת אומרת, יחד היינו 807, למחנה שהיה לא רחוק מלובלין, 35 קילומטרים, בודזין. בודזין. כן. בחרו בדיוק 807 אנשים? כן, אנחנו כבר עמדנו, זאת שארית של היהדות הוורשאית, על יד השער, כשהיו מחלקות שונות במיידנק, רצו לשלוח אותנו, אני יודע לאיזה שדה, פתאום בא איזה אס-אס, אחר כך נודע לנו, הוא היה אוברשארפייר ריינהולד פייקס, עם אוקראינים שחורים, והוא דרש מאת המפקד המקומי 807 יהודים, כיוון שהיו במחנה שלו בבודזין 1193, ולפרסטיז' שלו היה נחות שיהיו לו 2,000. אז הוא דרש בדיוק 807 יהודים. 807. וזה המספר שהוא קיבל. שהוא קיבל. במה עסקו בבודזין? בבודזין כמעט כל היהודים, כי זה היה מחנה עבודה יהודי, עבדו בפלוגצויגוורקה היינקל. בבית חרושת למטוסים היינקל. היינקל, כן. איך היה המשטר במחנה? המשטר, קשה לתאר, במילה אחת, היה נורא. למשל, כאשר הגענו לבודזין ביום הראשון, זה היה נדמה לי 30 לאפריל או 1 למאי. המפקד פייקס אמר לנו לעמוד בשתי שורות. ואחר כך ניגש ליהודי אחד, אמר שיצא מן השורה, וציווה עליו להתפשט. אז הוא התחיל להתפשט, דרש דמיל, והוא פייקס בגן לצעוק, מהר, להתפשט לגמרי, עד שהוא היה ערום, ואז הוציא אקדח והרג את היהודי הזה. ואמר, זה מה שיעשה לכל יהודים, לכל אחד מהם, אם לא ייתן כל דבר שיש איתו. וזאת היא רק דוגמה. הוא דרש זהב, כסף, בגדים טובים, מזוודות וכן הלאה. מה השם הגרמני הזה? ריינהולד פייקס. פייקס? פייקס. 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 הוא היה מסודטנלנד. היה עוד מקרה שהוא במו ידיו הרג איזה איש. באותו יום, כן, הוא ראה איזה איש בא בימים זקן, ודבריו הראשונים היה, אתה זקן, כלב זקן אותך בחיים, du alter Hund, du lebst noch, וציווה לאוקראינים לראות אותו, להרוג, והוא עזב. אז אנחנו סיבבנו אותו, והאוקראיני לא יכול למצוא אותו. במקרה המפקד בא אחרי חצי שעה או שעה עוד הפעם למחנה, ובמקרה ראה את הזקן הזה, והוא הוציא את האקדח וירה אותו. זה היה רופא מוורשה, פופולרי מאוד, אהוב מאוד, על היהדות הוורשאית, דוקטור פופקו. הוא ראשית כל היה ידוע כי הוא היה יהודי אדוק, התפלל כל יום בתפילין ובטלית. בשבת לא כתב שום רצפטים, וחוץ מזה היה ידוע ואהוב מפני שהוא עשה הרבה בתור רופא בת יהודים עניים
וריפא אותם בלי כסף. אתה עבדת כרופא בבוז'י. בבוז'ין כן, עבדתי בתור רופא. והיה עליך להשגיח על קבר האחים של האנשים שהיו מומתים שם. הוא היה להשגיח עליי על הניקיון במחנה, להשגיח על הקברים, זאת אומרת היה רק קבר אחד, קבר אחים, שיהיה נקי, בכל מקרה שיהודי מת, זאת אומרת נהרג, היה צריך לשפוך סיד מפני המצב ההיגייני, הסניטרי, כמו שהמפקד הזה אמר צריך לעשות. חוץ מזה, לפני שנקבר יהודי, הוציאו את שיניו, אם היו שיני זהב וכן הלאה, כן? אתה זוכר מקרה עם איש בשם ביטר? זה מקרה, כמובן אני זוכר מקרה שלא אשכח אותו כל יומי. ביטר בשעת עבודתו נפל מסירו, מנשקה, קצת כסף, זלוטי אחדים, וזה ראה המייסטר. מי זה היה המייסטר? שמו היה מאס. והוא הודיע את זה למפקד, והמפקד ראשית כל היכה אותו היטב, ואחר כך החליט צריך לתלות את היהודי הזה. ותלו אותו, אבל החבל כנראה היה חלש ונקרע, וביטר נפל, חי. אז פייקס החליט שלא צריך עוד הפעם לתלות, וכדור חבל, כדור בעד יהודי, אז אמר זה, כי עשה עוד דברים אחרים. אז אמר היהודים בעצמם צריכים להרוג אותו. ועשה אפל של 2,000 יהודים, ואנחנו הרופאים היינו מן הצד, היו רופאים אחדים שם. והאוקראינים נתנו לכל יהודי מקל, והיהודים היו צריכים להכות אותו, הוא היה צריך לרוץ מסביב. ושני אוקראינים או שלושה רצו אחריו לראות שבאמת הוכה על ידי היהודים חזק מאוד. וכל הזמן שהיהודי הזה היה רץ מסביב, אמר, אני לוקח את זה באהבה, אם עליי להיות הכפרה בעד עם ישראל. אני לוקח את זה באהבה. בסוף הוא נפל, והמפקד קרא לי לראות אם הוא חי או לא. ובקול חלש מאוד אמר לי, אין אני מרגיש שום כאב דוקטור, אין זה כואב, אני כפרה בעד עם יהודי. ואני לוקח את זה באהבה, אבל אבקש, הגידו קדיש אחריי. ואינני יודע כמה זמן אחר כך, רגעים אחדים או חצי שעה, לא נתנו לנו לתת לו מים, כוס מים, או איזה דבר שהוא לא הורשע, והוא מת. לאיזה פורמציה גרמנית היה שייך ריינולד פייקס? אס. אוברשארפיורר. אוברשארפיורר. בתוך כל הזוועות האלה שעברו עליך, נחרט בזיכרונך מקרה מיוחד עם אחד מעוזריו של פייקס, קלווין אני חושב, גם כן. קלווין היה יד ימינו של פייקס. הוא בא מלטביה. הוא היה אחד הסדיסטים הגדולים, כולם היו.
אבל פעם אחת בלילה הוא הביא לצריף זונות אחדות ושכב איתם בנוכחות כל היהודים, והיו בצריף גם עוד כמה ילדים. אבות ובנים. תבקש. אבות ובנים היו בצריף. כן, היו בצריף זה, כן. היו עוד ילדים אחדים בצריף זה, אני זוכר 12 שנה, 11 שנה, 13. אתה זוכר את המקרה של באוכוויץ? באוכוויץ. זה היה כבר, פייקס עזב את המחנה, מחנה העבודה הזה אחרי אנחנו שהיינו שם כשני חודשים האלה שבאו ממיידנה, פחות או יותר, נדמה לי הוא עזב ביולי. אז היה שם ממלא מקום, הוא היה המפקד או המחנך של האוקראינים, אובר וכטמייסטר, אינני זוכר את שמו. בכל אופן, באחד הימים, כאשר היהודים האסירים שבו מן העבודה, כנראה אחד ברח. בראש הקבוצה הזו היה איש אחד בשם באוכוויץ, שהיה איש משטטין, מגרמניה. הוא, זאת אומרת, המשפחה שלו, כפי שנודע לנו, התנצרה כאשר הוא היה ילד בן 6 או 7. כאשר היהודי הזה, האסיר הזה ברח, הוא לא הודיע למפקד, מפני שהוא ידע שאם יודיע, אז 10 אחרים ייהרגו. אינני מבין, מה הוא לא הודיע? לא הודיע שיהודי אחד ברח, והוא לקח את זה עליו. זאת אומרת, אם יהיה איזה דבר. ובאמת נודע הדבר אחר כך, בזמן האפל, אז המפקד החליט לתלות אותו, את באוכוויץ. אז הוא אמר, יש לי רק בקשה אחת. אז הוא אמר, מהי הבקשה? הוא אמר, אני הייתי קצין גרמני במלחמה העולמית הראשונה, ולחמתי על יד ורדן. מכל הבטליון שלי, אמר, נשארו רק אחדים. ואני קיבלתי את הצלב הברזל של מחלקה ראשונה, אייזנס קרויץ ארסטה קלאסה. ומפני זה, בתור כזה, אני מבקש שיורו אותי ולא יתלו. על זה אמר הווכטמייסטר, אם יש לך צלב ברזל מחלקה ראשונה או לא, היית קצין או לא, בעדי אתה יהודי שרוח. ויתלו אותך. אז עלה על הגרדום הוא ביקש אם יש לו רשות להגיד מילים אחדות לקהל היהודים במחנה. זה הורשה לו. אז הוא אמר, אני נולדתי בתור יהודי, ומה שאני זוכר מיהדותי זאת תפילה אחת, ובאמת רק המילים הראשונות של התפילה. והן אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. זה הכל שאני זוכר, אבל אני רוצה ואני מת בתור יהודי. ואני מבקש אתכם יהודים, אמרו קדיש אחריי, ועשינו את זה. כן. אתה זוכר את סוף אוקטובר 43, כאשר הרגשתם תכונה גדולה במחנה?
ואחד ראה אותי ואמר, היה לנו מזל. מהו המזל? זה אמר שזהו המחנה היחידי שנשאר בחיים, כיוון שרייכסמרשל גורינג נתן צו, פקודה, להשאיר את המחנה הזה בתור בית חרושת חשובה בת המלחמה, קריגסוויכטיגר בטריב, נגד רצונו של מומחה ביודן ספציאליסט, כך הוא אמר, אייכמן. כך אמר, נגד רצונו של המומחה בענייני היהודים אייכמן. כן. מתי זאת הייתה השיחה? לא אוכל להגיד בדיוק מתי, אבל אולי שבוע, שבועיים אחרי השני, או יותר נכון אחרי החמישי של נובמבר, אחרי שהאנשים האלה שבו ממיידן. זאת הייתה פעם ראשונה ששמעת את שמו של אייכמן? לא, זאת הייתה באמת הפעם השנייה. החודשים אחדים לפני זה, אינני זוכר בדיוק מתי, אבל זה היה אחרי שפייקס עזב, כך שלא היה יכול להיות לפני יולי. בא אל המחנה שלנו יהודי בשם קרפ, שברח מסוביבור. והוא סיפר שבאחד הימים ביקרו שני קצינים גבוהים את סוביבור. בסוביבור, הוא אמר לנו, היה מין תנור גז ששרפו את היהודים, או הרגו את היהודים. באו שני קצינים גבוהים לבדוק אם התנור עובד כהוגן. והאוקראינים שהיו שם אמרו ליהודים ששני הקצינים הגבוהים האלה היו הימלר ואייכמן. כן, סיפרת לנו שתי פעמים ששמעת את שמו של אייכמן בזמן המלחמה. האם שמעת את שמו עוד פעם? שמעתי עוד פעם, אבל כדי... האם זאת עדות יותר ישירה משתי הפעמים הקודמות, מר האוזנר? אולי כן. זה שוב מזכיר לי עדות של עד קודם, הקטע הזה, על הזכרת שמו של הנאשם. אנחנו מתקרבים לסוף, אדוני. כן, בבקשה. אני מדגיש, אני מדבר על הזכרת שמו של הנאשם, לא על העדות. כן, ברור לי, כבודו, אבל כן. אולי אני אבקש את בית המשפט בסוף. אינני רוצה באמצע העדות להשיג גם מזה מסקנה מסוימת ששמו הלך לפניו בכל מקום. כן. זה לא יכול היה להיות מקרי כך. נו, טוב. בבקשה. כן. כדי לספר איך זה קרה בפעם השלישית, עליי לעשות הקדמה קצרה. המחנה שלנו, מחנה העבודה בוזין, נהפך בינואר 44, לפי התאריך היהודי ב-15 בשבט, לקצת, למחנה ריכוז, והעבירו אותנו ממחנה העבודה הזה כ2-3 קילומטרים יותר רחוק למקום חדש, אבל גם כן קראו לזה בוזין, קצת בוזין. שם כבר היו לנו פיג'מות, כיוון שבמחנה העבודה היו לנו בגדים אזרחיים. ומפני זה היה אפשר שמזמן לזמן נכנס, זאת אומרת, יהודי אחר למחנה, אפילו לא היה אסיר. אז במחנה החדש הזה אני עבדתי בבית מרחץ ודזינפקציה. השם הרשמי היה Bade- und Entlausungs-Anstalt.
יחד היינו 12 יהודים, ביניהם שני רבנים מוורשה, אחד חי נדמה לי פה בארץ. שם באו לבית מרחץ זה לעתים קרובות גרמנים, וב-44 באו אפילו חיילים מן החזית הרוסית, אני זוכר היו כמה מן החזית בטרנופול כדי להתרחץ או להתנקות. ופעם אחת זה היה ב5 למאי 44, יום שישי, נכנס גרמני אזרחי אחד שמעולם לא ראיתיו קודם, גבוה מאוד, חזק מאוד, קראו אותו אובר ורקשוץ וילי, שם המשפחה שלו היה או מילר או מלצר, אינני זוכר. בכל אופן, הוא היה אובר ורקשוץ בשעה שהמחנה היה מחנה עבודה. מה שהוא עשה אחר כך, אחרי שהמחנה נעשה למחנה ריכוז, אינני יודע. בכל אופן... קשה לי לקצר בהקדמה. אני אדריך אותך, דוקטור דובינסקי. כן. אני מבין שווילי זה נכנס איתך בשיחה, שאל כמה יהודים יש פה. כן, באותו יום אני בדקתי כ30 יהודים שעברו טיפול נגד גרדת, סקאביוס. בסוף, לאחר פרובוקציה מצידו, אמרת שאתה גאה על כך שאתה יהודי, נכון? כן. אז הוא השיב לך שרק גרמני מותר לו להיות גאה. נכון. והתחיל להכות אותך. הוא התחיל להכות אותי קודם. ואמר לו שהוא הרג כבר 700 יהודים. הוציא לוח. הוא הוציא פנקס, כן? פנקס, כן. ושאתה תהיה 701. שם היה רשום כמה יהודים הוא כבר הרג בידיו. והוא דחף אותך עם הרובה. הוא היכה על ראשי ברובה ושיבר כמה מאצבעותיי. דחף אותך קדימה לעבר המקום איפה שהיו מוציאים אנשים. ואחר כך אמר שעליי ללכת ושם את קנה הרובה על צווארי והוליך אותי יחד עם כלב גדול, וכל הזמן הסית את הכלב. הכלב היה מלומד מאוד, כאשר אמרו לו יהודה, אזי הוא כרסם, והוא כרסם אותי בכל הדרך. עד שברגע האחרון, אולי 100 מטרים מן המקום שהוא ירה, הרג את היהודים, הוא תמיד הרג את היהודים ביחידות כדי שלא יהיו עדים. בא אססמן, הופמן, עוד שני אחרים, על פי הדין הוא היה צריך להיות איתנו בשעת עבודה, אבל הם הלכו, כמו ששמענו, לעיירה, לשתות קצת, לבלות זמן. בכל אופן, ברגע האחרון הוא הציל אותי. אני הייתי שותה דם וכן הלאה, הוא ראה את מצבי הזה, יום או יומיים הוא ביקר אותי במחנה. הוא בכלל התייחס בין כל הקבוצה הגדולה הזו של רוצחים, התנהג באופן פחות או יותר אנושי. הוא לא היה באמת, לא נולד בגרמניה, הוא נולד בהונגריה או ברומניה, שוואב. והוא אמר לך אז הוא בא אליי לבקר אותי, לראות מה מצבי, ואחר כך הוא אמר, אתה לבטח תישאר בחיים, כיוון זאת הפעם השנייה שניצלת ממוות. אז אמרתי, זאת הפעם השנייה. אז הוא אמר, הפעם הראשונה, אז הוא אמר, אני לא הייתי במחנה שלכם, אני יודע על זה, זה היה במחנה עבודה, בוזין, שהיו צריכים להרוג את כולכם. והוא אמר, זה היה פחות או יותר, אינני זוכר בדיוק מה דבריו, אבל התוכן היה עוד הפעם שהרייכסמרשל נתן פקודה, גורינג, להשאיר את המחנה הזה, כי הגרמנים שעבדו שם אמרו שבלי יהודים לא יוכלו לעבוד, היו צריכים לסגור את בית חרושת.
ואמר זה היה נגד רצונו, פקודתו, אינני זוכר, של קצין גבוה אחד ושמו אדולף אייכמן. כך אמר הופמן. כך אמר הופמן. טוב. עכשיו שתי שאלות אחרונות. כשהייתם בבוז'ין ב-44, כן. לקראת חג הפסח, אפיתם מצות, נכון? כן, נכון. איך עשיתם את זה? אנחנו אפינו מצות, היו, כמו שאמרתי, בקבוצה שלנו שני רבנים, ואפינו מצות בתנור שעבדנו שם, והבאנו על גופנו את המצות, ושני מאיתנו נתפסו. זה היה כבר מפקד חדש, שמו היה לאופולד, אוברשטורמפיורר, והוא ציווה להכות, וגם בעצמו היכה. אחד היה הרב שטוקהמר על גוף ערום, והשני היה איזה דוקטור אחר. מצד השני של גדר התיל היו גזר קטין של חיילים גרמניים ששבו מן החזית. חיילי הוורמאכט. הוורמאכט, כן. וכאשר ראו את זה, הם קראו Sie Judenheld, gehen Sie doch besser an die Front. זה הם קראו לאנשי האס-אס, גיבורי לא, ללאופולד, לאוברשטורמפיורר. גיבור היהודים מוטב שתלך לחזית. שתלך לחזית ולא להכות יהודים. כן. מה קרה? ימים אחדים אחר כך היה מקרה שאקדח שלו ירה באצבע רגלו, ואז אמרו, באמת היה צריך כבר ללכת לחזית, ואז אמרו החיילים דרך הגדר וגרמנים אחרים שהוא עשה זאת בכוונה כדי להתחמק מעבודת הצבא בחזית. אנחנו צריכים להבדיל בין דברים שיש להם אולי כוח שכנוע רב בשביל כל אדם חוץ מבשביל משפטן. כל הכבוד, אני חושב שיש פה רקע מסוים. כן, בוודאי. אני אינני רוצה כן. להשיב כל דבר. טוב, אז זה בא כנראה בסוף העדות כבר. זה ממש סוף. כן. Ich habe keine Frage an Zeugen. כן. אין בפי שאלה אל העד הזה. כן. כמו שאמרתי לעד קודם, דוקטור דורבינסקי, ההערות האלה התייחסו למשקל המשפטי של דברים מסוימים שאמרת, מבלי אני מקווה שגם אתה הבנת את זה. בזה סיימת את עדותך. תודה. טוב, אנחנו נפסיק עכשיו, והישיבה הבאה מחר בשעה 9 בבוקר. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a
fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.